לפני 200 שנה צייר דוד צייר ציור שהפך להיות אחר כך, אם אתם זוכרים את 100 הפרנקים האחרונים שהיו עדיין פרנקים, רואים את הציור של אותה גברת שמושכת את העם הצרפתי, כן? החירות מובילה את העם, כן? ושם אנחנו רואים אותה כמובן עם החמוקים, הכל בחוץ, והוא יוצר בפעם הראשונה את מה שנקרא הארכיטיפ של המריאן. מריאן שהיא דמות האישה הנחשקת בצרפת, היא לא אם. היא אף ורק אישה נחשקת. בת זוג? היא... מהווה אירוקית. היא... מזוהה מולדת. היא צרפת. זה נפלא, את זה עשו איתה. אינטרנציה של צרפת. לא יודעת, אבל אני בדיוק... בדיוק מזכירה את זה באותו מקום שרציתי לומר שזה לא ייחודי, לא רק אצלנו. רציתי להגיד זה לא רק אצלנו. למשל, תרבות האמריקאית, מדובר על כיבוש המערב, אצלנו מדובר על כיבוש השממה, ויש את מודל האישה בשני המקומות. ואני רוצה לספר לכם שפעם חיפשתי את השם של שלי עצמי באינטרנט, מצאתי ספר שכתבה אותו עליי איזה בדודה בלתי מוכרת, והוא נקרא The Lay of the Land. The Lay of the Land זה פתגם או אידיום כזה באנגלית שמשמעותו מצב העניינים. אבל בתרגום מילולי, מה זה The Lay of the Land? זה לשכב עם הארץ. וכשמסתכלים על הכריכה האחורית של הספר ועושים אותם ככה, אז אתם רואים למה הכוונה. והספר הזה אומר שבכיבוש המערב בארצות הברית התייחסו אל אדמת המערב כאל אישה. והתפיסה הזאת גרמה נזק בשני מובנים. נזק אחד זה שהתייחסו לסביבה בזלזול ויש אביוז של הסביבה. והנזק השני יש נזק למעמד האישה. ויש גם הסברים פסיכולוגיים למה מתייחסים אל ה... מסתבר שבכל תרבות חלוצית, החלוצים מרגישים קצת חרדות בגלל הסביבה הלא מוכרת והעוינת, והמודל של הארץ הטובה כאישה שמספקת את כל המאוויים, זה מאוד מרגיע וזה מפיק חרדות. דרך אגב, אם הייתי צריך לתרגם את הספר לעברית, אז יש לי רעיון איך לתרגם את זה למושג עברי מקביל. כיבוש הארץ. כיבוש הארץ, לא רע. יש עוד מושג כזה שיש לו משמעות גם... איך קראו לשיעורי גיאוגרפיה שהיו צעירים? ידיעה בארץ. ידיעה במובן של וידע אדם את חווה אשתו. ידע של קונה. אז ויש לי... אתם מכירים את השיר שיש פה... אתם מכירים את השיר הזה אצלנו בראשון, הייתה משולל בנוף ראשוני, לקרקע בתולה. אז יש לו גם אצל האמריקאים. הקרקע, הקרקע בתולה. זה מושג מוכר בהרבה תרבויות, ותודה על מריאן. צריך למצוא את הציור, להוסיף אותו לארצה.